הוא רואה, תכוון אותי אליך. חיובי מזהה, אתה מזהה אותי? אני רואה. דלת ימין. דלת ימין. יורד. ישר עין. רשות דלת. בואו, רשאי. רוצו למסוק. אחד בפנים. מעולה. 2 בפנים. דלת סגורה, רשאי. אמרה, מעולה. חבר'ה, אתם אריות, אנחנו מעריצים אתכם, תמשיכו לעשות את עבודת הקודש שלכם. אני מזהה אותך, מעולה, אני כאן מוכן עם שני להמסע. אפשר לפתוח דלת ימין. אני בהמסע. רשאים, תיגשו למסוק. ביצור דלתות סגורות, רשאי. מסוק יצא, עבור. עבודה טובה.